נמשיך עכשיו במעלות ארץ ישראל. אחד מן הדברים זה ארצם של ישראל. אומרים חז"ל, לילקוט של מויניקה. מדד הקדוש ברוך הוא בכל הארצות, ולא מצא ארץ שרויה להינתן לישראל אל ארץ ישראל, שנאמר, עמד וימודד ארץ רב היתר גויים. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, הן הארץ חביבה עליי, שנאמר, ארץ אשר השם אלוקיך דורש אותה. וישראל חביבים עליי, שנאמר, כי מאהבת השם אתכם. אכניס את ישראל, שהם חביבים עליי, לארץ שהיא חביבה עליי. זאת אומרת, שלמות של הארץ, תודה. שלמות של הארץ זה תלוי בעם ישראל. ושלמות עם ישראל תלוי בארץ. אנחנו רואים את זה בעליל. היום, המרכז היהודי בארץ ישראל. וגם אנחנו רואים שארץ ישראל היום צומחת, פורחת. רואים את הקשר, וגם זה כל כך בולט כש... רחמנא ליצלן, העברנו שטחים מארץ ישראל לערבים, כמו את גוש קטיף, זה לא צומח שם. אנחנו רואים שארץ ישראל מתאים ליהודים, ויהודים מתאים לארץ ישראל. לכן המקום היחידי שהיום מספר היהודים גדל והולך, זה רק בארץ ישראל. אז זה נקרא ארצם של ישראל. כותב בספר החרדים, חלק מצוות התפילות בארץ פרק ב', גם הקרובים והרחוקים אשר חוץ על הראוי להם שיהיו נחשפים ותאבים אליהם. כי כשם שבחר בהם, כך בחר בארץ ישראל. כשם שבחר בהם, כך בחר בארץ ישראל. וייחד אותה להם, ואין נקראים בו אחד אלא עמד. שכך פירש רבי שמעון בר יוחאי את הפסוק. כתוב, ומי כעמך ישראל בו אחד בארץ? בגלל שבארץ ישראל אנחנו עם, שלא בארץ ישראל אנחנו לא עם. אנחנו גם כן להלכה, כשסופרים את... חטא של נכשלו בזה, הסנהדרין פסקו פסק הלכה מוטעה ונכשלו בזה רוב ישראל. לפי מי אנחנו מודדים רוב ישראל? מי שנמצא בתור גבולות ארץ ישראל, זה נקרא קהל. מי שנמצא מחוץ לארץ ישראל הוא יחיד, הוא לא קהל, הוא לא עם ישראל. כותב רבי יהודה הלוי בספר הכוזרי, הכבוד... יש יותר עם חוץ לארץ? אפילו לא, זה לא עם, זה יחידים. אפילו שהרבה מאוד הם יחידים. יהודים זה מי שנמצא בארץ ישראל. גוי אחד בארץ, לפי ארץ ישראל. הגמרא אומרת, גם לא יקרה קהל, אלא מי שנמצא בתוכו. כתוב כך, הכבוד, ניצוץ עיר אור אלוקי, הפועל על עם אלוקים בארץ אלוקים. אומר, החבר אומר למלך הכוזרי, שעיקר הגדלות של עם ישראל זה בארץ ישראל. אז הוא אומר ככה, מה שאמרת, עם אלוקים, כבר נתברר לי. טוב, הסברת לי שעם ישראל נבחר על ידי העם הקדוש ברוך הוא להיות עם מיוחד. אולם מה שאמרת בארץ אלוקים, קשה לי לקבל זאת. מה זה שייך למקום? הוא מתקשה להסביר שיש מקום. אמר החבר, אין כל קושי לקבל את ההנחה, כי ארץ אחת נתייחדה בדבר מה משאר כל הארצות. אז הוא אומר, תראה, יש צמחים, בכל מקום יש אקלימים וצמחים. גם יש אקלים רוחני, ארץ ישראל זה אקלים רוחני שמתאים פה עם ישראל שיגדל. הלא בעיניך תראה, כי מקום אחד טוב משאר המקומות לצמח מיוחד, למחצב מיוחד או לחי מיוחד, תושבים מיוחדים בצורתם ומידותם משאר כל האנשים. כל זה, למה? אמצעות מזג הלחויות אשר בגוף, כי במזג הזה תלויים גם שלמות עם נפש וחסונם. אומר, הגשמיות משפיעה על הרוחניות גם כן. והמקום משפיע בגשמיות שלו, בגלל האקלים, בגלל המים, וכי מה שחזל אומרים שיש כל מיני דברים שמשפיעים. אמר הכוזרי, אולם אני לא שמעתי כי יש לאנשי ארץ ישראל יתרון על שאר בני אדם. זאת אומרת, הגויים שנמצאים פה בארץ, הם באמת לא היה כאן שום דבר מיוחד. הגויים לא יצרו כאן בארץ ישראל שום דבר. שום... משהו חד... מדעי, שום משהו ספרותי, שום דבר. הגויים לא מצאו כאן כלום. זה מה שהוא אומר, אני לא שמעתי שיש לאנשי ארץ ישראל יתרון על שאר בני אדם. אמר החבר, כך גם הר זה, שאתם אומרים כי הקר מטביע בו, יש מקום, מקום שקרא, ענבים גודלים טוב מאוד שם, אבל זה בתנאי אחד. שתיטע שם ענבים. אם לא תיטע ענבים, המקום מצוין בשביל ענבים, אבל אם אין שם עצי ענבים, זה לא יצמח. פה בישראל?
לא, הוא אומר לו דוגמה. הוא אומר שהיהודים זה הנטייה המתאימה למקום. כמו שמקום של גפן, אתה נוטע בו גפנים, צומח וגדל. אתה לא נוטע בו גפנים, זה לא שווה שזה מצוין בשביל גפנים, זה לא יעזור כלום. לולא היו נוטעים בו את הגפנים ועושים כל מלאכת עבודת הכרם הדרושה לגידולם, לא היה עושה ענבים. הנה המעלה המיוחדת, פעם ראשונה לעם אשר הוא הסגולה והגרעין. עם ישראל הם נקראים סגולה והגרעין של האנושות, ואחרי זה יש גם לארץ חלק במעלה הזאת. וכן המעשים המצוות התלויות בארץ, שהם מעין עבודת הכרם לכרם. יש גם העם, הארץ והמצוות המיוחדות לארץ. אולם, כשם שהכרם אינו עושה ענבים אל הבער הזה, כך אינם סגולה יכול להידבק בעניין הלקיקים בארץ הזאת. הדבקות האמיתית, ולכן כשיונה רצה להיפסק מהנבואה, הוא ברח מארץ ישראל. אז אומר אברבנאל, כי שלמות האומה הישראלית אי אפשר שתושג כי אם בארץ נבחרת, ארץ אשר השם אלוקיך דורש אותה תמיד, אינה בא. ולכן ציווה השם יתברך לאברהם שיצא מארצו ולהתיישב בארץ ישראל. והנביאים לא ניבאו אלא בה ובשבילה, והחכמים היו תמיד מתאבים לשבת בה כל ימי חיותם, לפי שהיא הייתה סגולת הארצות, ארץ זבת חלב ודבש בדברים הגשמיים, אבל גם הנפשיים. זה אנחנו רואים, דיברנו שהיום, רואים את השפע של ארץ ישראל, ומאז שבאו היהודים לארץ, הארץ נותנת פירות בצורה נפלאה מאוד. ויש דברים שפה זה מיוחד יותר מכל העולם כולו, אפילו שהמקור שלהם בא מחוץ לארץ. ארץ זבת חלב ודבש, ראינו את זה בפירוש, הפרות שבאו מהולנד, הביאו אותן מהולנד פה נותנות יותר חלב. התמרים, הדבש שהביאו מעיראק נותן פה יותר פירות מאשר בעיראק. גם הנפשיים, פה לימוד התורה פה אינו דומה ללימוד התורה בחוץ לארץ בשום אופן. אווירה מחכים, כמו שזכר החבר למלך התורה. לכן, המקום הטבעי של עם ישראל זה בארץ ישראל שהיא ארץ הקדושה. כמו שכתב מרן מפראג, אין ספק שהגלות היא יציאה ושינוי מן הסדר. כי השם יתברך... איך זה קשור? הגלות היא יציאה מן הסדר הטבעי. הטבעיות של עם ישראל זה להיות בארץ ישראל. כי השם יתברך סידר כל אומה במקומה ראוי לה, וסידר את ישראל במקום הראוי להם, שהוא ארץ הקודש. מוסיף הרמב"ן, ארץ הקודש הייתה מיועדת לעם ישראל עוד בטרם נוצר. דע, כי ארץ כנען לגבולותיה, מאז הייתה לגוי, היא ראויה לישראל והיא חבל נחלתם, כמו שנאמר בהנחל עליון גויים להפחידו בני אדם יצב לגבולות עמים לספר בני ישראל, כי חלק השם אמור יעקב חבל נחלתו. אבל נתנה קדוש ברוך הוא בעת הפלגה לכנען מפני היותו עבד. הוא לומד, לא כמו רש"י, רש"י לומד שמיד אחרי דור הפלגה שם הבן של נוח עלה לארץ והיה כאן המלך. באו הכנענים וכבשו את זה, הוא אומר לו, זה מעניין שהוא חולק עם רש"י. זה מדרש כמו רש"י. זאת אומרת, נתנה הקדוש ברוך הוא בעת הפלגה לכנען מפני היותו עבד, ישמור אותה לישראל, כי אדם שמפקיד נכסה בין האדון לעבדו עד שיגדל ויזכה בנכסים, וגם יזכה בעבד. הוא לומד שהקדוש ברוך הוא שם את זה בתור פיקדון לידי כנענים עד שהיהודים יחזרו. כנענים כבשו את הארץ? זה רש"י אומר, רש"י אומר שלקחו את זה משם, והקדוש ברוך הוא מבטיח להחזיר את זה לאברהם שהוא מזרעו של שם. הם פלשו לארץ וכבשו אותה, כמו שכתוב, למדנו את זה בראשית, והכנעני אז בארץ, אומר רש"י הולך וכובש מזרעו של שם. ואומר הקדוש ברוך הוא, אני אחזיר לך את זה, כי זה שלך. הוא לומד שהקדוש ברוך הוא שם את זה, את העבד כאן, שיפתח את המקום, את הכנענים שהם עבד, שכתוב עבד יהיה לאחיו, ארור כנען, עבד עבדים יהיה לאחיו, לשם וליפת. אז הוא שם אותו כפועל שיפתח את האדמה. הוא שם אותו, אז זה משמע שזה לא היה כיבוש. הרמב"ן משמע שזה לא היה כיבוש, שזה היה הפקדה. התיישבות כזאת. הפקדה זמנית.
כן, אז עכשיו אנחנו רק נחזור על מה שדיברתי קודם, שפר אל אין דבר של ציבור, מודדים את עם ישראל רק מה שנמצא בתוך הארץ ישראל. מה שנמצא מחוץ לארץ ישראל זה לא אחר, זה כאילו בודדים, זה לא כלל ישראל, זה לא המציאות של עם ישראל. אפילו אם רוב עם ישראל בחוץ לארץ, זה לא משנה. כתוב בגמרא ככה, פר אל אין דבר, שמביאים כשאסור רוב ישראל חטא על פי הוראת בדין הגדול בטעות, אינו בא אלא אם כן טעו רוב הקהל של בארץ ישראל. אמר וסי, ובהוראה לגבי הדין הזה של קורבן פר אל אין דבר של ציבור, הלך אחר רוב יושבי ארץ ישראל שנאמר, והיה שלמה בעת עת החג בכל ישראל אמור, קהל גדול, כולם קוראים קהל גדול מלבו חמת עד נחל מצרים, שמע מינה. אלה שנמצאים בתוך המקומות האלה, אין יודעי כקהל, אבל אנחנו שבחוץ לארץ לא נקראו קהל. כי קהל פירושו כלל ישראל, סגולתו של כלל ישראל אינה מושגת אלא בארץ הקודש. הרמב"ן מוסיף עוד דבר מעניין מאוד. הוא אומר, כל הלוח שלנו בנוי על מה שתיקן הלל האחרון. אתם יודעים, אנחנו היום לא מקדשים על פי עדים. אין לנו אפשרות, אין סנהדרין, ואנחנו לא מקדשים את החודש על פי עדים. איך אנחנו מקדשים את החודש? הלוח מקודש ועומד מזמן של הלל האחרון. הנשיא האחרון, הלל עשה את הלוח לכל השנים. אנחנו סומכים על זה. אומר הרמב״ם, אם לא יהיו 10 יהודים בארץ שישמרו את החגים, אין לוח יותר. וממילא אומר, אם לא יהיה יהודים, אין עם ישראל. אין ראש חודש. אין ראש חודש, אין ראש השנה, אין כפורים כלום, אז עם ישראל לא קיים. לכן אומר, בטוח שהקדוש ברוך הוא תמיד ידאג שיהיה יהודים בארץ ישראל. אילו אנחנו למשל, אומר, אז הלשון של הרמב"ם, שבני ארץ ישראל יעדרו בארץ ישראל, חלילה לכן לעשות זאת, לפי שכבר הבטיח שלא ימחה ולא ישרש את השארית האומה לגמרי, מה שממש. אומר החתם סופר, כמו שנראה באמת כלשון הרמב"ם, נראה מדבריו, כאילו חס ושלום לא יישארו שום ישראל בארץ ישראל, אפילו יושבים ישראלים בחוץ לארץ, מקרי כליון אומר חס וחלילה. אמן, והחתם סופר מסביר את זה שם, לפי זה מה שדיברנו, שיבטלו החגים ואז אין עם ישראל. אבל, מעניין, עם ישראל נוצר בעיקר מחוץ לגבולות הארץ. היהודי הראשון נולד בבבל, העם נולד במצרים. אבל השלמות של עם ישראל, אברהם אבינו היה צריך לבוא לארץ, גם אנחנו יצאנו ממצרים על מנת לבוא לארץ, להיות כאן עם. השלמות של עם ישראל תהיה בארץ ישראל. הקדושה של ארץ ישראל עוד קודמת לכניסת ישראל אליה. גם פה אנחנו רואים דבר מעניין. עם ישראל לפני ארץ ישראל כבר התחלה של עם ישראל, אבל השלמות שלו בארץ ישראל. ארץ ישראל קדושה מעצמה, אבל השלמות שלה, כשנכנסנו לארץ, כבשנו וחלקנו אותה. לפני שגיבוש וחילוק, אין קדושת ארץ ישראל שלמה. היא לא חייבת בפתורות ומעשרות. ולמצוא את התלויות בארץ. קדושת הארץ לעניין המצוות התלויות בהחלה על ידי כיבושה וחלוקתה בימי יהושע. מצוות מסוימות לא נוהגות בזמן הזה מן התורה, כיוון שהקדושה התבטלה בגלל שהלכנו לגלות. יש כל מיני מצוות שמוטלות ועומדות בתנאי אחד, עם כל יושבי עליה. שמיטה ויובל היום אין לנו מדאורייתא. למה? אין יושבי כל יושבי עליה. שכל עם ישראל יושב בארץ, רק כשכל עם ישראל יושב על אדמתו, אז הקדושה המיוחדת שלה באה לידי ביטוי. הצפונה בישראל בארצו אתגל בפועל. אמנם, גם כשאנחנו בגלות ארץ ישראל נשארת קדושה, אבל לא באותו מידה. אמנם גם כשישראל בגלות לא פגע קדושתה בארץ, אשר מעמדת בחיבתה וקדושתה. אך שלמותה של הקדושה אינה אלא כשישראל בארצם. הקשר שבין הארץ לעם ישראל מתבטא בבירור, רואים איזה מרור בהיסטוריה של העולם. 2,000 שנה ארץ ישראל מדבר. באנו חזרה, זה גן עדן.
הארץ הייתה שוממה כל זמן שבניה לא היו עליה, כפי שהובטח לנו, כתוב. ושממו עליה אויביכם. אומרים חז"ל, מה זה אכפת לנו מה שקורה לאויבים פה, אלא אומרים חז"ל, זה מידה טובה לנו. שהאויבים פה לא ימצאו מנוח. כמו שאמרו חז"ל, מיום שחרב בית המקדש, ארץ ישראל אומללה כאדם שהוא חולה ואין בו כוח לעמוד. כך הארץ אין בה כוח ותן פירותיה. כשהיינו ילדים, עוד לא הייתה כאן הארץ הזו בידי היהודים. אמרתי לכם, היו פירות קטנטנים כאלה, תפוחי עץ כאלה קטנים היה גדלו, זה מה שהיה לנו לראות, פרי קצת בארץ. בדרך כלל הבאנו את הכל מחוץ לארץ, את הפירות והירקות הביאו מחוץ לארץ. היה קצת שיזופים ירוקים קטנים כאלה גם כן, חמוצים. היום את כל הפריחה הזאת זה רק עכשיו. הארץ לא נתנה פירות, אבל גם העם לא הצליח למצוא מנה בשום מקום. כל מקום שהתיישבנו, ירשו אותנו אחרי כמה זמן. כשהאמנו שאירופה זה יהיה הבית שלנו, שם היהודים עלו במדרגות החברה מאוד גבוה. כשאמרנו שאירופה תהיה הבית שלנו, מה קרה? היו יהודים רחמנא ליצלן שבמקום בשנה הבאה בירושלים כתבו בהגדה של פסח שלהם בשנה הבאה בברלין. הקדוש ברוך הוא הראה לנו את הטעות הגדולה, איזה אסון נוראי קיבלנו על הראש. אם אנחנו נצפה להיסטוריה, מה שהיה מיום שקלים בארצנו, הרי נוכחים מיד שכל מרכז גלותי סופו שנידון להתנוונות וכליה. היה יישוב יהודי באלכסנדיה, אמרו חז"ל, מי שלא ראה כבודם של ישראל באלכסנדיה, לא ראה כבודם של ישראל. היה שם בית הכנסת של מיליון איש. אולי זה גוזמן, אני לא יודע, אבל לכל פנים, נעלם. מקומות אחרים, צפון אפריקה, איטליה, ספרד, צרפת. אין לנו שום מרכז שנשאר קיים זמן רב. למה? כמו שמרמר על. הגלות היא בלתי טבעית וסופה לבטל. לפיכך היה תמיד גלות חדשה אחרי זמן מסוים, עד שנזכה לגאולה שלמה לשבת בנים ולעם הטבעי. זהו, ארץ ישראל, ארצו של עם ישראל. הארץ היא חסרה בלי היהודים, והיהודים חסרים בלי הארץ. עכשיו נושא נוסף. עיקר חיוב התורה לקיים בארץ. וזה גם כן, אני הרגשתי את זה כשהייתי בחוץ לארץ, כמה היה לי קשה שם לקיים את המצוות היומיומיות. הייתי בסוכות בחוץ לארץ, כמה לילות לא ישנתי בסוכה, ירד גשם. פה אני ישן כל הסוכה, כל הסוכה, חג הסוכות בסוכה, אין לי בעיה. הייתי רחוקות מאוד קורה שיש גשם ונכנסים הביתה, אז הייתי מאוד רחוקות. אז שם שלוש לילות מתוך השבע, ישנתי בבית, ירד גשם. תפילות. התפללתי לבד בדרך כלל, אף עוד פי שהייתי בבית הכנסת כל הזמן, כי הם התפללו לפני, לא בזמן המתאים, או לפני הזמן או אחרי הזמן. רואים את זה בעליל, ארץ ישראל והמצוות, שבת למשל, בחוץ לארץ, אם אתם יודעים, או תפילה שהתפללתי, אני בבלגיה, התפללתי בסיקים. כיוון שהייתי תייר, התפללתי בסיקים, בשמונה וחצי. פה האנשים האחרים שלחו לעבודה התפללו בשבע לפני הזמן. שבת, אם אתם יודעים מה זה בארצות הצפוניות. מכוניות. לא, שבת יש בעיה גדולה, זה נכנס ב-11 בלילה, אז מתי הם מתפללים ערים? ב-8, גם כן לפני הזמן. מוצאי שבת, אנחנו עושים את ההבדלה ביום ראשון בבוקר בדרך כלל, כי זה ב-1 בלילה נהיה מוצאי שבת. ובלנינגרד אין לך בכלל ברור מתי הלילה נגמר, הבוקר נגמר. יש לך מקומות בצפון, בנורבגיה, שזה אין להם שבת. הם מחללים שבת, תכאורה. אין להם זמנים? הם הולכים לפי שעון, לא לפי הלך הלילה, בקהילה מסוימת שם. זה רק סימנים חיצוניים כדי להבין את המשמעות ההלכתית של הדברים. הרמב"ן והספרי, זה
זאת אומרת, על פי הספרי הרמב״ן, וכך ממש מאוד רש"י גם כן בחומש, עיקר חיוב התורה לקיים את המצוות הזה בארץ ישראל. אפילו המצוות שלא תלויות באדמה, אלא תלויות באדם, וגם הם בעיקר בארץ. כתוב, ועבדתם מהרה מעל הארץ הטובה שהשם נותן לכם. ושמתם את דבריי אלה לבפרי נפשכם. אומר המדרש, אף על פי שאני מגלה אתכם מן הארץ, לחוץ לארץ, היו מצוינים במצוות, תניחו תפילין, עשו מזוזות. למה? שכשאתם תחזרו לארץ לא יהיה לכם חדשים. משמע, שכל החשבון לעשות מצווה של תפילין לחוץ לארץ ומזוזה, זה רק כדי שיחזור לארץ לדעת איך לקיים את זה. ושירמיה אומר, הציבו לך ציונים, אלה המצוות שישראל מצוינים בהם. זה תמוה, הרי זה מצוות של תפילין שזה לא תלוי באדמה, זה תלוי בגוף. אין לא קשור דווקא לארץ, צריך לקיים אותם בכל מקום בעולם. מה הגמרא אומרת? מה הספרי אומר שזה רק... מישהו גר לחוץ לארץ פטור מן המצוות? לא פטור מן המצוות, הוא אומר למה הוא חייב לעשות את המצוות כדי שידע איך לעשות אותם בארץ. זה כמו פטור. זה באמת מדרגה הרבה יותר נמוכה של קיום המצוות, כי תמיד אנחנו רואים מי שמחויב במצוות, זה עיקר המעלה שלו. כאן הוא מחויב, לא מחויב במצוות, אלא מחויב לתרגל את המצוות, לעשות אימונים איך לקיים את המצוות. באמת, התורה החמירה בארץ ישראל בעבירות של בגוף גם כן, יותר מה שבחוץ לארץ. כמו שכתוב, גילוי עריות, מטמא את הארץ ותטמא הארץ ויפקוד עוונה עליה, ותכה ארץ את יושביה. מדברים הרבה עכשיו על רעידת אדמה. פוחדים שבארץ ישראל תהיה רעידת אדמה, היה רעידות אדמה קטנות קודם, של 5 ריכטר. למה? יש שתי סיבות. במדרש יש סיבה אחת, ובגמרא יש סיבה אחרת. בגמרא יש סיבה של אבילות החורבן, שהקדוש ברוך הוא כאילו, כשהוא נאנח על החורבן, אז האדמה רועדת. בגלל החורבן שאנחנו לא שמים לב עדיין שיש שכינה בגלות. או, כמו שמדרש אומר, בגלל חטא של הומוסוציאליזם, וזה מה שרחמנא ליצלן לא נזהרים בתל אביב, היה מצעד של תועבה כזה. פתאום מתחילים לפחד מרעידות אדמה. זה לא נורמלי פה בישראל הרבה. היו רעידות אדמה. ויהיה רעידת אדמה בזמן המשיח. הצפון היה נחרב, מרעידת אדמה. כן, אבל זה היה לזה משמעות היסטורית מאוד מעניינת. זה גרם שעברו לירושלים ובנו את ירושלים. זה גרם שעברו לירושלים ובנו את ירושלים בגלל זה. עם הצפון. לפני 200? כמעט 170 ו... כמעט 180 שנה. 180. לפני 179 שנה זה קרה. גם שפיכות דמים חמורה יותר בארץ, ולא תחניפו את הארץ אשר אתם בה, כי אדם הוא יחניף את הארץ. כל הארץ לא יכופר לאדם אשר שופך בה, כי אם בדם שופכו. הבאג אומר שזה רב מיוחד בארץ ישראל. יש איסור מיוחד, ככה אסור לרצוח בארץ ישראל, יש עוד איסור יותר מיוחד. מלבד האיסור הכללי שבכל מקום יש מיסור מיוחד בארץ ישראל. עגלה רופאה שבאה ללמד אותנו על חומרת איסור שפיכות דמים היא רק בארץ ישראל. הרי מקלט לרוצח אינם נוהגות אלא בארץ ישראל. אף עבודה זרה יש עניין לשרש אותה, דווקא המצווה הזאת לשרש אותה, ביור עבודה זרה רק בארץ ישראל. ולכן כתוב, גלות באה לעולם על עבודה זרה לגידוי עריות ושפיכות דמים ועל השמטת הארץ. כי עבירות האלה פוגמות בקדושת הארץ. אז עכשיו צריך להבין, מדוע בארץ ישראל העבירות יותר חמורות מאשר בחוץ לארץ. הרמב"ן אומר ככה, בגלל שארץ ישראל זה המקום הישיר, הקשר הישיר של האדם עם אלוקים. אז פה זה כאילו פלטין, מה שחזל קוראים לזה פלטין של מלך, אבל אם אדם עושה נגד המלך בארמון שלו, ודאי שזה הרבה יותר חמור מאשר אם הוא חוטא נגד המלך במקום אחר. כיוון שארץ ישראל לא תלויה במלך, אלא רק
בקשר ישיר עם הקדוש ברוך הוא. אומר הרמב"ן, כי עיקר כל המצוות ליושבים בארץ השם. לפיכך אמרו בספרי, וירשתם אותה וישבתם והשמרתם לעשות. ישיבת ארץ ישראל שקולה כנגד כל המצוות שבתורה. למה? כי כאן המצוות מקבלות את המשמעות האמיתית שלהם. אז הולכים לשב לפני הקדוש ברוך הוא בארצו, הם כמו רואי פני המלך. אם זהירים בכבודו, טוב להם ואשריהם. ואם אמרים בו, אוי להם מכל, יותר מכל הבריות, מי שנמצא בתוך ארמון של המלך ועושה נגד רצון המלך, עושים מלחמה ומכניסים את המלך בפלטרים שלו, מוציאה מן הפלטרים, כמו שכתוב, אמר מכניסים אותי על פניי תמיד, ואומר, לא ישוב בארץ השם. לכן מסביר הרמב"ן מה שקרה עם השומרונים. השומרונים באו לארץ, התחילו ועבדו עבודה זרה, באו ראיות ואכלו אותם. טרפו אותם. הם הבינו שזה משהו מיוחד פתאום. פתאום באו הראיות וטרפו אותם. הקוטים הובאו מחוץ לארץ על ידי מלך אשור. הוא החליף את המדוכסים בכל מיני מדינות, ככה הוא רצה לבטח את השליטה שלו. שילב בהם את האריות, שם כתוב כך, כי לא ידעו את משפט אלוקי הארץ. גם בחוץ לארץ הם עבדו עבודה זרה, אבל כשהגיעו לארץ, נענשו, שם הם לא נענשו. הכנענים שהארץ קרא אותם לא עברו עבירות חמורות יותר מאשר יושבי מצרים. ואף על פי כן, רק הכנענים הוכו מהארץ, כי ארץ ישראל אינה סובלת עוברי עבירה. וכן מפרש הרמב"ן למה בסדום ועמורה הקדוש ברוך הוא התערב באופן מיוחד, הרי יש רשעים ומנוולים בכל מיני מקומות בעולם, זה ארץ ישראל. אמנם היו באומות רעים וחטאים מאוד, ולא עשה בהם ככה. למה בסדום? אבל למעלת הארץ הזאת היה הכל, כי שם היכל השם. עוד כתוב בחז"ל, האבות שקיימו את התורה כולה, זה היה רק בארץ ישראל. לכן יעקב נשא שתי אחיות, אמרם נשא את הדודה שלו, יעקב ומשה הקימו מצבות, כי זה עדיין לא היה ארץ ישראל, לא קימו את המצבות של ישראל. מה הכוונה? נפש החי מסביר שאבות הקדושים שקימו את התורה מעצמם, לא היו מצווים לקיים את המצוות, אלא הם הבינו את המעלה הרוחנית של כל בדבר. אז לכן, כשהיו בארץ ישראל, אז יש את המעלה האמיתית, נזהרו בזה. בחוץ לארץ שאין את המעלה האמיתית, אז לא נזהרו בזה. הרשב"א בתשובות גם כותב ככה, בעיקר מצוות התורה כולם בארץ הם, וארץ כנען מיוחדת אלוקי ישראל, והמעשים לא ישלמו כי אם בא. הרבה מצוות בטלות ממי שאינו הדר בארץ ישראל. הלב והנפש שלם טהורים כי אם במקום שיודעים בו שמחת אלוקים, כך כתוב הכוזרי. אומר הגר"א אותו דבר באדרת אליהו, כי עיקר המצוות תלוי בארץ, רק אתה מחויב כל אדם לשנות ולדע עשיית המצוות. למה? אשר יצטרך לעשות העם כשיבוא לארץ. עוד הוא כותב באמרי נועם לברכות, כי בגולה אינם יכולים לקיים המצוות כתיקונם, אך לעולם הבא צריך גם תורה בארץ ישראל. וזה מועמד בפסוק, כי נר מצווה זה ארץ ישראל, שכמה מצוות אי אפשר לקיים מעמקים בארץ ישראל. לכן משה ביקש להיכנס לארץ כדי לקיים את כל התורה כולה, שכאן רק בארץ אפשר לקיים אותה. אומר הנציב, בהקדמה שלו לספר אבות חסד, כי עלינו לדעת, אשר אפילו מצוות שאינן תלויות בארץ, אפילו מצוות שכליות שדעת אנוש מכריחם, רק שהם המפורשים בדבר השם, בתורתו הקדושה, אזי אף אגב שאנחנו חייבים לקיים אותם בכל מקום בעולם. יותר אנו מוזרים עליהם בארץ ישראל, שכרם עונשם שם הרבה יותר מאשר בחוץ לארץ, כמו שמפורש בעשרת הדיברות. כבד את אביך, זה לא קשור לארץ, כבד את אביך ואת אמך. אומר הפסוק, למה? למען יאריכו ימיך על האדמה. זאת אומרת שאם אתה בארץ ישראל מקיים את המצווה, זה יותר מצווה. אין לנו מצווה שדעת אנושים עזרת עליה יותר מצוות כיבוד אב ואם. אז מה זה קשור לארץ ישראל? ומכל מקום, להתפרש השכר והאדמה אשר השם נותן לנו, ומכל שכן, מצוות שאין לדעת נותנם בחוקי התורה. אף אגב שאנו מוזרים עליהם בכל מקום, מכל מקום עליהם נזהר ביותר פלטין של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ומשום כך התחזקו עזרא ונחמיה להבדיל את עולי הגולה, כשהגיעו לארץ עבדו איתם להפסיק את חילול השבת ולגרש את הנשים הנוכריות,
שיהיה להם אותם בבבל, ובבל הם לא עשו את זה, פה בארץ הם עסקו בזה. המלך אתה מספר על הפסוק בתהילים, לא האמנתי לראות בטוב השם בארץ החיים, שהכוונה היא לשכר של קיום המצוות בארץ ישראל שארץ החיים. דוד אומר ככה, אם לא היה מקבל, אפילו לא היה מקבל שכר על כך, היה די לו בעצם קיום המצוות בארץ. זה מה שהוא אומר, לולא האמנתי לראות בטוב השם, אני לא, אפילו בלי השכר, עצם הדבר שאני זוכה להיות בארץ ישראל ומקיים את המצוות, זה חשוב. המרבית טורח להסביר מאוד מדוע באמת התורה ניתנה לא בארץ ישראל. זה כתוב במדרש כדי שלא יגידו הגויים שזה לא שייך להם. עכשיו ככה, מצוות התלויות בארץ לא נוהגות בחוץ לארץ, יש רק חלה, יש כמה מצוות שחז"ל כן תיקנו שינהגו בחוץ לארץ. אבל מצוות הנוהגות שבאדמה, אז בחוץ לארץ לא נוהגים כציונים. מה שאם כן, המצוות האחרות נוהגות בחוץ לארץ, אבל רק הם כציונים. נעשה חשבון, נמצא ששני שלישי הש"ס תלויים בארץ ישראל. חישב הרב אברמסקי בספר שלו, ארץ ישראל נחלת עם ישראל, כלומר, מתוך 613 מצוות, נוהגות יותר משליש בארץ, 195 רק בארץ, ועוד 78 מצוות תלויות בארץ, אומנם בתנאים נוספים. אז זה מה שהגמרא אומרת לנו, דרש רב סמלאי, מבני מה נתבע משה רבינו להיכנס לארץ ישראל. הכי לאכול מפריה הוא צריך, או לטבוע בטובה היה צריך. אלא כך אמר משה רבינו, הרבה מצוות נצטרו ישראל שלא מתקיימות אלא בארץ ישראל, להיכנס אני לארץ כדי שיתקיימו כולם על ידי. משה רבינו גם כן, שהגיע לשלמות הגדולה, גם מקבל התורה, בארץ ישראל אמרו, זה חסר לו. ויש מי שאומר, לא רק שחסר לו המצוות התלויות בארץ, אלא כל המצוות תלויות בארץ, כמו שהזכרנו קודם. וזה גמרנו מעלה הנוספת של ארץ ישראל. קודם דיברנו שזו ארצה שהארץ קשורה לעם ישראל, עם ישראל בונה את הארץ והארץ בונה את עם ישראל. היום למדנו עוד דבר, למדנו גם כן את העניין הזה של שכי כל קיום התורה שלמותו בארץ.